קלים, הבנות, שקט על הבמה. שקט, יופי. קים, מוכנה? לא רק שאני מוכנה, אני עשיתי גם כמה שינויים קטנים בשיר, ואתה עומד להתעלף. מהמם. ריכוז, מתחילים. 3, 2, 1, אקשן. סתם עוד נערה לוהטת, אך אם תפיל את המסך תמצא איכן הלב שלי מונח אל תוך ראשך מסתננת מסוכנת. אז יאללה קום קום, יאללה קום קום, אל תביט בקומקום אלא במה שיש בי. איך יצא פסטור? What the fuck? היא לא נשמע לי לך כמו זה לא השיר שם קידו באולפן? אבל זה לא קינשה, מה קורה פה?